דרקינס, את חייבת לתרום את זה. אומרים שלוחם הדרקון יכול לשרוד לפחות חודשיים, רק מתקות שזלגו על עץ צ'ימבובל, אנרגיות טובות. זהו. אז כנראה הגוף שלי לא מכיר את לוחם הדרקון עדיין. אני צריך לבוא איתם מפה. ולאכול רגל. נעבור שום דבר. מאסטר שיפו. אמא! לעולם לא תהיה לכם הדרקון, אל תמתיעי פחות, 250 קילו. מה זה הכל הזה שאתה משפיע? תצחוק, אף פעם לא שמעתי על זה. תעמוד קשה ואתה, ואולי יום אחד יהיה לך אופניים כמו שלי. הקערות! זה לא כל הסנג'ר? חשבתי שזה ממש טוב. זה שיפו! ברור שזה שיפו, אתם כן מחכים. מה זה שיפו? אתם חושבים שזה מצחיק? פיילון ברח מהכלא, אתם פה ילדים קטנים.